עולים לשידור, עולים לשידור. עכשיו את החלק האחרון של זוהר ואתם תנו לכם. זה החלק האחרון. כן, חלק האחרון, חברים יקרים, בהקלטה של היום, או בכלל, כי אין לי חומר עדיין, כשיהיה לי הבטחה שלי, אנחנו נמסור אותה, וזה יהיה, כן, זה יהיה זוהר בוב וליטי זהב. חלק 2, אני רוצה לחסות את הקסטה. טוב, בינתיים אעשה לכם שיר אחד, ככה בשביל הכיף. Mama, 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 mama
Bye.
begin Mahatera Vayichba Umezamer Umenagin Ala gitar La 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 צריך ככה חצי שעה או ככה בערך כי אני לא מוציא את הקסטה, חברים יקרים אז אין לכם מחר טיים, הראשון Yeah.
הבא מרלן, עובדה של האישה שלי שאני אוהב הכי הרבה מתוך הקרקיל ככה אומרים חיי חסטה כמו עכשיו זה גורל של איש נאוה מר לי ועצור רציתי שתשור והיא הלכה ולא אמרה לאן השקטתי וטיפלתי בכל רגע מחלה נסעתי את מרלן שלי בשתי כפות ידיים מרלן שלי We'll be right back.
השיר הבא, לתוך את הקסטה, הדרך הברוכה, כמו שיקור, ונגמר לנו התוכנית, כמו שיקור ואולי עוד שיר, לא יודע. כמו שיקור מעצמי מתבדע, אין ימים אחרים אני מראה, מעורפל ועושים, ימי הפורים, ברגליים נפלטות לדרכים. אחרון חברים יקרים, אחרון שם בשדרה יושב אדם שואל רע על הספסל שם בשדרה שם הוא נרגע והוא לבד שם בגשמים בחום הקיץ
ספסל שבשדרה נעור אדם שבוקר בא ספסל שבשדרה חרש הוכר ללא סיבה גם אם נחפש בכל
השידור הזה ששמעתם זה שידור שלא היה אמור לקרות, אבל בגבות שלא מצאתי את הקסטה, אז עשיתי לכם איזשהו חצי שעה 40 דקות מעניינות, ואני אוהב אתכם. ומי שרוצה לדבר איתי, שידבר איתי בבקשה בפרטי, במעגל זוהר, אני מבקש לדבר איתך בפרטי. יש לי משהו לדבר איתך, לא בשידור חי כמובן. אוהב אותך אחותי היקרה, אז תהנו לכם עם המלך. כל טוב.